טיבי, איזה לוק שרי. חיים שלי. שתדשבו לאילת. מרקי, שנינו היינו גם ביחד בפנג'ויה, זה היה קטע, זה היה קטע. יו גייז, אז אנחנו בבלוג של ניאל. אנחנו היום נוסעים לטבריה, הולכים לעשות DIY. למה אתה מדבר לצופים שלי כאילו עם ילדים? אז איך את רוצה שאני אגיד? יו, אז אנחנו נוסעים לטבריה, הולך להיות סבבה. לא יודע, אולי כיף, אולי לא, משהו בסט, משהו מאפן, מה ההבדל? יאללה, ימלך. אתה אפסי לי? אתה אפסי לי. זה לא הקול שלו בחיים. זה הקול שלו. מויליק, מה, אין לי מחאה היום של האתיופי? אמרתי לנדיבי, לא יודע, האתיופית חסמה אותי בדרך לשירותי. איזה התבטחות גברים קלאסית. התבטחות גברים קלאסית. אמא שלא הייתה כאן, אמא שלך הייתה כאן. יש לו את השם משפחה פה. אתם קולטים איזה רגע? אתה בא לסטורי של כאילו ויקטוריה סיקרט? את מוכנה לזה? שומע, אני כבר בונה על זה. הרבה שואלים אותי איך זה להיות עשירה. זה לא עשירה, כפרה, זה נדיבי. סתום את הפלא, אתה הורס לי. תראה איזה סירה של בלוגרים. כולם עם מצלמות, וואו. קאוץ' והחושל ישראל. ניאל, את זוכרת שיום ראשון יש לך מבחן, נכון? ליאל, אבל למה את עם הצוף? אני לא סומכת על המים. מי אתם מאמרים? אני אומרת שמאל כי נופל ראשון. להעיף את ליזה? כן, כן. כן? כן. השאלה כמה אתם מסכים לי להעיף אותה. תעיף אותה שתעשה 5 סלטות באוויר. איזה בן זוג. לא, לא, לא. תרגיש. חברים, אני גומרת את ליזה בחיים לא הייתי כל כך מוטשת. בחיים. לא רגע, עכשיו הולכים לאכול? עכשיו לגמרי. מה הולכים לאכול? לא יודע, כמה שולחת עכשיו. אומייגד, שגרו אותי! אוי! איי! איי! חביב גלבי וואי! שר, אתה נוחר. קיצון. בקיצור, כולם ישנים, כולל שר, אני לא צריכה להירדם, וזהו בגדול, אני תקועה בו, עד שכולם יקומו. Oh
אומייגאד, עצור, עצור, עצור. זה השעון המעורר השני של שר. מגיע צוות צילום, עצור. עצור נכון. קיצור חברים, אתמול היה כיף, עשינו את הדבר הזה עם האבובים, סבבה? עכשיו באותו הרגע, וואו, יאו, קרחנה! בדיעבד, קמתי היום צוואר, מתן לא היה לי צוואר. תקשיבו טוב, לא היה לי צוואר. אני קמה, ואני קמה ליטרלי ככה. קיצור, היום אנחנו עוד פעם עולים לסירות, הולך להיות כיף, נהנה ו... מה זה ליאל? מה את מצלמת פה? אבל די, נו. זה ליוטיוב של הצעירים? גידי להם שאבא שלך. אתה עושה לי פדיחות, די. יאללה, לכי תעזרי לאמא שלך. בקיצור חברים, הולך להיות כיף היום. יאב. אבל זה... טוב, אז כרגע אני מוכנה ראשונה. אז בזמן הזה אני אקרא לכם את התגובות על הסרטון האחרון. שמתי לב שלכולכם יש את אותו דיבור. אני פיפי, אני בוכה, אני צורחת, אני מתה, בכי, פיפי, מתה. אתם כאלה מגוונים. מסר לאומה. I don't understand. I don't understand. I don't understand, bitch. Don't understand. I don't understand, bitch. שאלתי אותך מה את אומרת עד עכשיו על הסירה, נדיבי והרקול. וואו, נדיבי, כשמו כן הוא. אך, יש לי מים באוזן. רוצים להגיד לך שהיה לנו ממש... היה מדהים, תקשיב טוב. לא צילמתי כלום כי הייתי עסוקה בלהנות. עוד חודש, שוב? חודש כבר. עוד שבוע, מה קרה? מה חודש, שבוע? נשמה. מה לך ממורכות? She can't get enough. מה אתם עושים שם? הם נקים את הסירה. תגיד, אתה גנוב מה אתה שואל אותם, אתה רוצה שהם יגידו לנו, תקראו לנו? דפוק פרסה. דפוק פרסה. קשן, איפה אתה? בוא לעזור.